פרשת השבוע, פרשת יתרו. פרשת יתרו היא אחת הפרשיות המיוחדות מאוד בתורה, מכיוון שבפרשת יתרו מסופר על מעמד הר סיני, מתן תורה, קבלת התורה בפרשתנו. עשרת הדיברות הם כנגד העשרה מאמרות בהם נברא העולם. כפי שעשרת הדיברות מתחילים במילים, וידבר אלוקים אל כל הדברים האלו לאמור, הקדוש ברוך הוא דיבר את כל המאמרות, את כל הדיבורים של עשרת הדיברות, ועשרת הדיברות מטרתם להיות חלק מהעולם. כפי שנאמר, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור, העולם נברא בעשרה מאמרות. ובמתן תורה הקדוש ברוך הוא דיבר דיברות, והדיברות עניינם לחדור בתוך העולם שנברא מעשרה מאמרות. כלומר, לגלות שהעולם הוא לא מציאות עצמאית, אלא העולם באמת חי מדבר השם, כי הסתכל באורייתא וברא אלמה. וכפי שנאמר על עם ישראל, גוי אחד בארץ. עם ישראל מטרתם לגלות את אחדות השם גם בארץ, גם בארציות. למרות שהארץ זה דבר נפרד כביכול מהקדוש ברוך הוא, לא רואים בזה את החלק השמימי והרוחני, עבודה של היהודי לקשר את השמיים והארץ, לחבר את הדיברות עם המאמרות, לחבר את התורה עם העולם. ולהראות שהעולם הוא לא רק סתירה לדבר השם, אלא אדרבה, העולם הוא כלי להתגלות אור השם. כשם שמתן תורה מתחיל במילים וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור, אנוכי השם אלוקיך, כך גם האדם שנברא בצלם ודמות של למעלה, גם הוא נקרא בשם מדבר. כמו שהשם ברא את העולם בדיבור, וכשם שהתורה ניתנה בדיבור, כך האדם שהוא בצלמנו כדמותנו, והוא נקרא בשם אדם, אדמה לעליון, גם הוא נקרא בשם מדבר. כלומר, הכוח העיקרי של האדם זה כוח הדיבור. הדבר הזה דורש ביאור. מדוע האדם נקרא בשם מדבר? והשאלה היא מכיוונים שונים. מצד אחד, למדנו במשנה במסכת אבות, לא המדרש עיקר, אלא המעשה. אמור מעט ועשה הרבה. כלומר, האדם נמדד לא בדיבורים, האדם נמדד במעשים. ועולם הזה נקרא עולם המעשה. כלומר, העיקר הוא המעשה. לאידך, איך קוראים לאדם? מדבר. כלומר, המהות של האדם זה כוח הדיבור. מדוע? הרי המעשה הוא העיקר, והאדם נבחן במעשיו. אנחנו נמצאים היום בראש השנה לאילנות, המבחן של הגזע והשורשים, שמהם ישנם ענפים עלים והעיקר פירות, כלומר החלק המעשי. ומדוע האדם נקרא בשם מדבר? שאלה נוספת לאידך, הרי בעצם יש לאדם לבוש וכוח עליון יותר, שהוא כוח המחשבה, שעל שם זה האדם נקרא בשם משכיל. כלומר, יש לו יכולת ללמוד, להבין, להשיג, להתעמק, להתבונן ולהשכיל השכלות. ואזי הוא נקרא בשם משכיל, על שם לבוש המחשבה והשכיל. שכל שמתגלה באמצעות לבוש המחשבה. לפי זה,
היה לכאורה מתאים לקרוא לאדם בשם משכיל, חושב, כי זה באמת הייחודיות של האדם, לבוש המחשבה והשכל. לכאורה, זוהי מטרתו העיקרית של האדם, כלומר, זה ייחודיותו העיקרית של האדם. מה מייחד אותו? כוח השכל וכוח המחשבה. אם כן, עלינו להבין לצדדים. גם מדוע האדם נקרא מדבר בשעה שהמעשה הוא העיקר, וגם מדוע האדם נקרא מדבר בשעה שהייחודיות של האדם, לכאורה, הוא בכוח המחשבה. הרי גם בעלי חיים לכאורה יש להם איזה שפה, ושלמה המלך ידע להכיר בשפת החיות, בהימות ועופות. ויש גם ציפורה מדברת, תוקי, אבל מחשבה זה הלבוש המיוחד של האדם. ובכל זאת האדם נקרא בשם מדבר דווקא. כדי להבין את זה, והשייכות של האדם למתן תורה, שכשם שהשם דיבר את הדיברות, וכשם שהשם ברא את העולם באמירה, לכן האדם נקרא בשם מדבר, עלינו להתבונן בנקודה שקשורה עם סוד אות ה'. העולם נברא באות ה'. ה' נברא העולם הזה. אות ה' היא האות הקלה ביותר מחסדת האותיות. בלשון הזוהר הקדוש, לט בממשה. אין בממשות. בכל מילה ישנם תנועות. ישנם נקודות, הדגשים. ישנם אותיות שיש דגש רפה, דגש כבד, בעצם הגיית האות כבר מספרת מהי האות. המילה ה' היא האות הכלילה ביותר, יש בה תנועה קלה, והיא עצמה יש בה רק תנועה אחת. המילה א', א', יש לנו תנועה אחת א', ואחר כך ל', ה', תנועה אחת, והיא גם תנועה קלה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באות ה' לרמז שהכוח האלוקי הנמצא בעולם הוא כוח מאוד גבולי. למרות שמרבו מעשיך השם ומגדלו מעשיך השם, אבל ביחס לכוח האינסופי של הבורא, העולם משתייך רק לדיברות ולמאמרות שהם שורשם באות ה' שאין בה ממשות. מלבד ההיגוי של אות A, יש את צורת אות A. איך היא צורת אות A? קו עליון, קו ימני, קו שמאלי קטן יותר. מבואר על כך בתורת החסידות, הקו העליון של אות A מרמז על לבוש המחשבה. כלומר, האדם דבר ראשון צריך להיות עליון לחשוב. כשם שראש האדם יכול להסתכל כלפי מעלה, כך האדם צריך כל דבר לחשוב ולהתבונן. הקו הימני הוא קו הדיבור. אדם חושב, לאחר שהוא חושב הוא צריך לעשות פנייה ולהחליט מה אני מדבר. כשאדם צריך לפנות, הוא צריך לעשות עצירה מסוימת, ולבדוק מה הוא רוצה לדבר בעקבות המחשבות. זה הקו הימני. הקו השמאלי, שהוא קצר, מרמז על לבוש המעשה. לאחר שחשבת ודיברת, תעשה עצירה, יש הפסק בין הקו העליון לקו השמאלי, תחשוב עוד הפעם, תכין את עצמך, תצמצם את עצמך, תצמצם את המחשבות שצמצמת לדיבור, תצמצם את הדיבורים ותעשה. גם דבר שחשבת והחלטת לדבר, עדיין לא ברור שצריך לעשות את זה, תעשה עצירה ואז תחשוב עוד הפעם האם לעשות את הדבר ותעשה. זה קו השמאלי שבאות A.
והי נברא העולם הזה. העולם נברא במחשבה, בדיבור ובמעשה. במחשבה אחת שהשם תכנן לברוא את העולם, דיבור, ואחר כך העולם נוצר במעשה. גם האדם הגשמי צריך להכין את דבריו במחשבה, דיבור ומעשה. כל דבר שהוא בריא, כל דבר שהוא מושלם, צריך להיות בנוי משלושת הלבושים, מחשבה, דיבור ומעשה. מצווה שאדם מקיים, יש את כוונת המצווה, שזה לבוש המחשבה, יש את ברכת המצווה, שזה לבוש הדיבור, ויש את מעשה המצווה. אתה מכוון מה המשמעות של התפילין, אתה מברך ברוך אתה השם אשר קידשנו, ואתה מניח את התפילין. אתה מכוון, אני רוצה לקבל עליי את קדושת השבת, להביא את האור הפנימי לשבת, מברך, מדליק את הנר. כל מצווה וכל מעשה שלם בנוי ממחשבה, דיבור ומעשה. בדרך כלל, ישנם מצוות שהן בדיבור, כגון אמירת קריאת שמע. אתה חושב ואתה מדבר וזה המעשה. ישנם מצוות שקשורות עם רגש הלב, כמו אהבת השם. אתה חושב, מתבונן ומעורר רגשות ומרגיש חום ומשיכה ורצון בלב להתקרב להשם. בהי נברא העולם הזה. לכאורה, לפי דברינו, מה העיקר? העיקר הוא עולם המעשה. המעשה הוא העיקר. אמור מעט ועשה הרבה. לפי זה לכאורה, התו השמאלי באות A היה צריך להיות ארוך יותר, ועל כל פנים היה צריך להיות כאורך הקו העליון והקו הימני. ואולי, לפי דברי המשנה, אמור מעט ועשה הרבה, ולא המדרש עיקר, אלא המעשה, הקו השמאלי שמרמז על עניין המעשה, היה צריך להיות ארוך יותר, כעין קוף, קו שמאלי ארוך שיורד למטה, ולא להיות קצר יותר מהקו העליון והקו הימני שמרמזים על המחשבה והדיבור. כן, עלינו להבין בתוכן של העניין, מה המהות של האדם, מה הייחודיות שלו ומה התכלית שלו, ועלינו להבין גם בציור האותיות, מדוע באמת שוג צורת אות A שמרמזת על מחשבה, דיבור ומעשה, הקו השמאלי הוא קו קצר מאוד, למרות שלכאורה הוא מרמז לעניין המעשה, הוא היה צריך להיות ארוך יותר, או על כל פנים כמחשבה ודיבור. כדי להבין את כל זה, נקדים את דברי הבעל שם טוב. הבעל שם טוב אומר על הפסוק בתהילים, מזמור קוף ג', גיבורי כוח עושי דברו. מה הכוונה גיבורי כוח עושי דברו? אשרי אלו שמתגברים על עצמם בכוח ועושים את דבר השם. זה הפירוש הפשוט. כי יש לאדם הפרעות ואתגרים, אילוצים, ואדם צריך להיות גיבור. גיבורי כוח, אנשים שהם גיבורים בתוך עצמם, לעשות את דברו, לעשות את דברי השם. עד כאן לפי הפירוש הפשוט של הפסוק. מסביר הבעל שם טוב, מה הכוונה גיבורי כוח עושי דברו? צריך האדם להיות במדרגה זו שהדיבור יהיה לו עשייה. רצונו לומר, כשהוא בא אל הדיבור, צריך לו ללך דרך שבעה מדרגות, כי תחילה צריך להיות בבינה, ואחר כך בא דרך הפה, והוא מלכות, והוא מדרגה התחתונה. וכמו למעלה, שכדי שתהיה מציאות הדיבור, בדבר השם שמיים נעשו,
וברוח פיו כל צבאם, נכלל בזה כל הספירות, ספירת הבינה ושישה הספירות שלה אחרי זה, וצריך האדם להיות במדרגה זו שיהיה דיבור נחשב לו למעשה. עד כאן ציטוט. מה כותב הבעל שם טוב? כשאדם הולך לדבר, דיבור יש גם לילד קטן. דיבור יש גם לשוטה. שוטה יכול לדבר כל היום. אבל עליו אומרים, לא בדעת ידבר. הוא לא מדבר בדעת. הוא מדבר כל היום. ישנם אנשים מתוחכמים שמדברים כל היום, ומי ששומע אותם בהשקפה הראשונה, שומע המון המון נושאים. אבל אתה לא שומע כלום. כי לא בדעת ידבר. ישנם אנשים מומחים לדבר באופן כזה שהם לא מתכוונים למילה אחת מה שמדברים. הם לומדים איך לדבר, הם לומדים, הם מקבלים תעודה, איך לדבר ולא להתכוון לשום דבר. איך לדבר ולחסות לגמרי על מה שאני באמת חושב ומתכוון. וזה לימוד. אדם יכול לדבר שעות, לא לחשוב על זה, לא להתכוון לזה, לא להיות שמה, אבל לדבר. אדם יכול לדבר דברים שהוא חושב לגמרי הפוך, אבל הוא למד איך לדבר כדי שאנשים יקבלו את הדברים. נשאל את השאלה, דיבור כזה, על שם זה נקרא האדם מדבר? מדיבורים כאלו יהיה השפעה לזולת? כשאדם מדבר דיבורים כל היום, דברי שטות ודברי הבל, או דברי התחכמות של חוכמה, אבל לא חוכמה שבאה ממקום של מחשבה נכונה, אלא עד הרבה, הוא מדבר המון דברי חוכמה בשטות. זאת אומרת, האדם שאומרים שוטה, עם תת, לא עלינו, זה לא אדם שהוא חסר דעה, או חס ושלום, שיש לו פיגור. מפגר השם ישמור, אדם שיש לו פיגור, לא יכול לבטא את עצמו, או שהוא מבטא את עצמו בצורה לא נכונה לחלוטין. שוטה הכוונה לומר שהוא מדבר בניינים שלמים, אבל הבניינים האלו זה דברי שטות. הוא מסביר לך, מביא ראיות וכו', הוא בונה בניינים של אבל. זאת אומרת, יש כאן דיבורים, אבל הם לא מיוסדים על מחשבה מסודרת, הם לא מיוסדים על שכל בריא, ולכן הדיבורים האלו הם לא דיבורים שראויים לשם מדבר. המילה מדבר, מם דבר, מם מחשבה, דבר. תחשוב, תחשוב אם אתה חושב נכון, ואז תדבר את הדברים. סתם לדבר, חרש, שוטה וקטן מדברים, ועל פי ההלכה אסור להתחשב בדיבור שלהם. כלומר, הדיבור שלהם הוא לא תקיף לעדות וכדומה, למרות שהם מדברים. יש מכונה שיכולה לדבר, ויש טוקי שיכול לדבר. האם הוא נחשב כמדבר? דיבור זה מדבר. מחשבה עמוקה, שכל, בריא, ואז האדם מדבר. אומר הבעל שם טוב, המבחן למחשבה, המבחן לאדם בריא, גיבורי כוח עושי דברו. תדבר כאילו דברים שמה שאתה מדבר יחשב כמעשה. מה הכוונה? שמה שאני אדבר יחשב כמעשה? איך מה שאני אדבר יחשב כמעשה? כשאדם עושה מעשה, כולם יודעים מה המעשה נעשה. זה כבר נעשה. כשאדם מדבר, נו, מה עלה לו לדבר? דיבר. היה לו משעמם בפה, הוא דיבר. זאת אומרת, הדיבור לא היה דיבור עם משמעות, עם תוכן, עם עומק, וגם לא דיבור שמחייב. היה דיבור סתמי. המבחן למדבר אמיתי, גיבורי כוח, תהיה כל כך גיבור, תעשה את סדר הדברים באופן מחושב, כמו שמספירת הבינה
יורד למלכות. מלכות זה דיבור. המלך מנהל את המדינה בדיבור, בדבר מלך שלטון. מלכות פה. תנהל את הדיבור אחרי סדר שלם של בינה, חסד, גבורה. תכין את עצמך. ומה המבחן שדיברת נכון? עושי דברו. מי ששומע את הדיבור שלך, מחליט לעשות את מה שאמרת. מי ששומע את הדיבור שלך, מבין שהדיבור שלך זה חלק מהעשייה שלך. זה לא דיבור שלמדת איך לדבר, אלא זה דיבור שמגיע נפשו יצא בדברו. עושי דברו, אני רק שומע את הדיבור שלו, ואני מתרגם את זה כבר לשפת המעשה. כי שהוא מדבר על הדברים, גם הוא עצמו, זה דיבור שכולו מעשה. כלומר, מכיוון שהוא כל כך נמצא בתוך הדברים, כשאתה שומע את הדברים, אתה אומר, זה כבר מעשה. כאילו דיבורים, ידבר עמים תחתינו, זה דיבור שיכנס, יכניע, ישלוט, יחדור. זה נמצא בתוך הדבר בעצמו, כי זה בא מתוך האדם בעצמו. אבל אם זה דיבור שלא מגיע לעושי דברו, כי הדיבור שלך זה דיבור סתמי, זה דיבור שלמדת מה צריך לומר, ובמילא לא מגיע לידי מעשה, אתה יכול לדבר כל היום, אבל אתה לא נקרא בשם מדבר, ואתה לא בבחינת גיבורי כוח. כי הגיבור, גם שהוא מדבר, זה כבר מתרגם לשפת המעשה. זה אומר הבעל שם טוב, צריך האדם להיות במדרגה זו, שיהיה דיבור נחשב לו למעשה. שמתי שהוא מדבר, ברור שהוא יעשה את זה. דבר ראשון הוא בעצמו. אחר כך, אם זה כאילו דיבורים, שברור לך שהדיבורים מגיעים ממקום פנימי, ובוודאי אתה תעשה את מה שאתה מדבר, גם אלו שעומדים בחוץ ושומעים את הדיבורים, גם הם יעשו בעקבותיך. כי הדיבורים שדיברת באו אחרי מחשבה ואחרי עומק, שהדיבור כבר נחשב כמעשה. עד כאן דברי הבעל שם טוב. בוא נתבונן בדברים. שאלנו, מה עיקר האדם? מחשבה, דיבור או מעשה? אם מסתכלים על הלבושים של האדם, בעצם לבוש המחשבה הוא הלבוש המיוחד. האדם, איפה האדם נמצא? איפה שהוא חושב. לא איפה שהוא מדבר. ובטח לא במה שהוא עושה ומתעסק. איפה האדם נמצא? במקום שרצונו של אדם, שם הוא נמצא. האדם נמצא במחשבות שלו. האדם רוצה להכיר את האישיות שלו, שיבדוק מה הוא חושב. מה הוא רוצה? שם אתה נמצא. בלכתך ברחוב, בשוכבך ומיטתך. איזה מחשבות עולים, שמה הנפש שלך נמצאת. שמה האישיות שלך נמצאת. אותה מחשבות שמעסיקות אותך ביום יום, זה סימן היכר לאיכן אתה נמצא. מה שאתה מדבר, כי צריך לדבר. מה שאתה עושה, כי צריך לעשות. אבל איפה אתה נמצא? במחשבה שלך. זה נקרא לבוש המיוחד. דיבור נקרא בלשון החסידות, לבוש חיצוני. אני למדתי איך לדבר. אני מדבר, אני מרשים דרך הדיבור שלי. כלומר, הדיבור הוא לבוש חיצוני שאדם מגלה דברים לחוץ. כל מה שאתה חושב אתה מדבר? לא. זאת אומרת, מה שאתה רוצה לפעול בחוץ אתה מדבר. מה שאתה רוצה שהחוץ יתרשם ויכיר אותך, אתה מדבר דיבורים. דיבורים, האדם לא חייב לדבר מה שהוא חושב, ובעיקר, האדם לא חייב לדבר כל הזמן. הפוך, אדם לא יכול לדבר כל הזמן. עת לדבר ועת לחשוב. מחשבה, אדם חושב 24 שעות ביממה. זה לבוש המאוחד. גם בשעה שאדם ישן, המחשבה כל הזמן עובדת. מדוע? כי המחשבה היא חלק ממהות האדם. זה לבוש המאוחד, הוא הלבוש הנפשי של האדם, הוא לא יכול רגע אחד להיפסק. האדם יכול להחליף מחשבות,
אבל אדם לא יכול להחליט, אני מפסיק לחשוב. גם אם הוא יאמר ויחליט שהוא מפסיק לחשוב, הוא ממשיך לחשוב. מחשבה עמוקה, מחשבה שטחית. המחשבה עובדת כל הזמן, וגם בעת השינה ובעת החלומות גם. אלא שבעת החלומות והשינה, המחשבה לא מסודרת, מכיוון שכוח הדמיון עובד בעיקר, וכוח ההבחנה נמצא בהלם. ביחס לזמן שאדם עירני, שכוח ההבחנה נמצא בגלוי, וכוח הדמיון נמצא בהלם. זה ההבדל בין שעת שינה לשעת עירנות. אבל המחשבה היא כל הזמן האדם חושב. לכן, מכיוון שהמחשבה היא לבוש המאוחד, היא נמצאת כל הזמן עם האדם. מעשה זה נקרא לבוש חיצוני לחיצוני. עוד יותר חיצוני מאשר לבוש הדיבור. מעשה יש לא רק במין המדבר, גם באימה חורשת וזורעת היא עושה מעשה. גם חרש שוטה וקטן שאין להם דעת, יש להם מעשה. הקטן יכול לעשות מעשה, השוטה יכול לעשות מעשה, הוא עשה מעשה. זאת אומרת, זה הלבוש החיצוני לגמרי. באופן כללי, המחשבה מגלה את האלם העצמי של האדם לעצמו. המחשבה מגלה לאדם מי הוא, מה יש לו בתוך עצמו. בלי שייכות לזולת. מעשה ודיבור עניינם לגלות תכנים מסוימים, מבוקרים לזולת. אצל האדם שחושב, אצל האדם שלא בדעת ידבר, הוא מספר את כל המחשבות שלו, וגם המחשבות השטותיות הוא גם מוציא לדיבור, כי אין לו מחשבה מסודרת. לפי זה, שאלנו בתחילת הדברים, מה עיקרו של האדם? האם האדם נקרא מדבר, או האדם צריך להיות איש המעשה? או שמא האדם צריך לחשוב? מה התשובה? מי הוא האדם? מדבר. מה זה מדבר? מדבר זה רק דיבור שבא אחרי עומק של מחשבות. דיבור שבא בלי מחשבות לא נחשב כמדבר. כשהאדם נקרא בשם מדבר, מדוע קוראים לו מדבר? כי מותר האדם מן הבהמה זה דיבור שבא אחרי מחשבה. דיבור שבא בלי מחשבה, יש גם שפת בעלי חיים. לא זה נקרא מדבר. הייחודיות של האדם זה דיבורים שבאים אחרי מחשבות. ולכן הוא נקרא בשם מדבר. המחשבות לבד אינן מספיקות, כי המטרה היא הרי אדם בא לעולם לשתף, להעיר ולסייע לזולת. ואם הוא יישאר רק במחשבות שלו, הוא לא עשה את שליחותו בעולם. לכן בעצם האדם נקרא בשם מדבר. וזה נרמז במילה אדם, אדמה לעליון. א', ד' מן. כתוב בשלה הקדוש. ד' מן, דיבור מעשה. א', מחשבה. מה הקשר בין א' למחשבה? כי במחשבה האדם בודק איפה הוא נמצא עם השם אחד. א', אלופו של עולם. בדיבור זה עדיין לא ראיה כמה השם אחד נמצא בתוכך, כמה עירת שמיים, כמה אהבת השם יש לך. המבחן לעירת שמיים, איפה האלופו של עולם, השם אחד מתגלה במחשבות. כי המחשבות זה רשות היחיד. רק אתה יודע מה אתה חושב, וזה התקשורת בינך לבין האלף, לבוש המחשבה. לבוש הדיבור והמעשה, פעם זה יותר קשור לאלופו של עולם, פעם פחות. אם אתה מדבר הראוי לשם אדם, אתה מדבר רק אחרי שחשבת. האם המחשבות הללו קשורות עם אלופו של עולם? במילא דיברת גם דיבורים שמתאימים למחשבה. או, נהיה פה אדם, אדמה לעליון. מצד אחד הוא עפר מהאדמה, מצד שני הוא אדמה לעליון. מדוע? כי הוא מתחיל את דיבוריו במחשבתו. ובמחשבה הוא אומר, א', אלופו של עולם, אני במחשבות מגלה את אלופו של עולם, אני מגלה את השם אחד, האם ניכר עירת שמיים במחשבותיי?
אם כן, אדם, תדבר, במילא גם תעשה. נשאלת השאלה, לפי כל זה, מה הכוונה במשנה, המעשה הוא העיקר? אנחנו אומרים, האדם הוא דיבור שבא ממחשבות. זה מציאות האדם, זה מהות האדם. מהות האדם זה המחשבות שלו, זה הנפש שלו. וזה מתגלה על ידי דיבור, דיבור מסודר. שלכן האדם נקרא בשם מדבר. והכוח של האדם בדיבור צריך להיות כל כך חזק, עושי דברו, שהדיבור שלו יתורגם לשפת המעשה אצלו ואצל הסביבה, ואם לאו אין זה נחשב כדיבור. כלומר, חייב שיהיה מחשבה, דיבור ומעשה, אזי הוא נקרא בשם אדם. מה אם דברי המשנה, המעשה הוא העיקר, ולא המדרש עיקר אלא המעשה, ואמור מעט ועשה הרבה. ואיך זה מסתדר עם הקו השמאלי באות A, שלכאורה הקו הזה קטן ולא ארוך, לכאורה אם המעשים צריכים להיות רבים, עדיף שיהיה קוף, כמו מעשה שיורד למטה. מבואר על זה בחסידות עניין נפלא. קוף זה מעשים שיורדים למטה מהשורה. אתה עושה יותר מדי, אתה עושה דברים שלא מכוונים למחשבה ודיבור. כי אמרנו שהקו העליון זה מחשבה וקו הימני זה דיבור. והמעשים חייבים להיות מכוונים למחשבה ודיבור. אם אתה עושה מעשים ארוכים יותר, כלומר זה מעשים שלא היו מכוונים למחשבה ודיבור. זה כבר יורד למטה מהשורה. זה כבר דיבורים שלא חשבת. מכיוון שלא חשבת עליהם, הדיבורים הללו הובילו מחשבות ודיבורים שלא היו כראוי עם ביטול ונקודת האלף, הגיעו מעשים למטה מהשורה. ירדת למעשים שלא מתאימים. אז איך צריך להיות המעשה? המעשה צריך להיות מכוון למחשבה והדיבור. האם אי אפשר לעשות מעשה ללא מחשבה ודיבור? הרי נעשה ונשמע. בוודאי שהאדם צריך לעשות מה שכתוב. ולא לחכות עד שהוא יבין ויכוון את כל הכוונות שבעולם, או עד שהוא ידבר את כל הכוונות שבעולם. מכיוון שהמעשה הוא העיקר, וההלכה אומרת שאם אדם עשה מעשה ולא אמר את הברכה, לא כיוון את כוונת המצווה, אבל עשה את המעשה, יצא ידי חובתו. אדם אכל מצה, שכח לברך, אדם הניח תפילין ולא בירך, יצא ידי חובתו. בעולם שלנו המעשה הוא העיקר. אבל זה לא שלם, אין פה את האות ה', אין פה מדבר שעשה מעשה, כי חסר פה גם מחשבה וגם דיבור. אבל המעשה הוא העיקר. כלומר, זה שהקו השמאלי מנותק מהמחשבה והדיבור, שהאדם לא ישמע ליצר הרע שאומר לו, תשמע, לא חשבת על הדבר, לא כיוונת בדבר, לא למדת על הדבר, לא דיברת בדבר, אם כך אל תעשה את המעשה. כי אמרנו שהאדם צריך להיות א', מחשבה, דיבור ומעשה. אם כך אני לא אעשה עד שאני לא אכיר את הכל, זה עשה את היצר. כי אם תחכה למחשבה ודיבור שלמים, ועד אז לא תעשה מאומה, אתה יכול לחכות לגיל 120. המעשה הוא העיקר, מעשה ונשמע. אבל לאידך, אל תסתפק בקו המעשה. תזכור שצריך ציור שלם, מחשבה ודיבור. מה העיצה? יש על זה משל מאדמור האמצעי. אדמור האמצעי אומר, אם ראית חבית סגורה, אתה לא יודע מה יש בחבית. חבית. אבל אתה רואה שכל הזמן מטפטף טיפות מהחבית החוצה. מכל הצדדים. אתה מתקרב, אתה מריח, מסתכל, אתה רואה טיפות יין, טיפות מים. מה אתה מבין מזה? שהחבית ריקה או מלאה? שהחבית לא רק מלאה, היא מלאה על גדותיה. שמכיוון שהיא מלאה על גדותיה,
למרות שהיא סגורה, המים פורצים את המכסה ומצפצפים בחוץ. משל שני שמביא אדמו"ר האמצעי, אתה נמצא בחשכת הלילה. ואתה פתאום רואה איזה קרן אור. אתה מסתכל למרחקים, ואתה רואה איזה מדורה. מה אתה מבין? המדורה שדולקת במרחק כמה קילומטרים, מגיעה לכאן, והנה, היא מאירה לי כאן. מזה שהיא מאירה בפינה נידחת, במקום מרוחק, אני מבין שהמדורה והאבוקה במקומה גדולה מאוד. כי אם היא לא הייתה כל כך גדולה במקומה, היא לא הייתה מגיעה למרחק, למרות שהיא מגיעה למרחק כקרן אור קטנה. אבל מהקרן אור הקטנה שמגיע למרחק, אתה מבין את מקור הדברים. אומר אדמו"ר האמצעי ביור נפלא. האדם נמדד במעשים שלו. אתה רוצה להגיע למעשים נכונים? תמלא את החבית. תמלא את המחשבה והדיבור בתכנים מלאים. וכשהמחשבה והדיבור יהיו מלאים בתכנים חיוביים, רוחניים, משמעותיים לאדם שהוא אדמה לעליון, החבית תפרוץ וזה יכריח אותך לעשות מעשה. מי שיעמוד בחוץ, יראה טיפות מים קטנות, אבל הטיפות הללו, המעשים הקטנים הללו, הם מעשים איכותיים, קטנים לכאורה, איכותיים מאוד, שמגלים שהחבית מלאה. אתה פוגש איזה מעשה שולי שעשה בן אדם, זה מגלה לך מה הוא חושב ומה הוא מדבר. זאת אומרת, זה שהקו השמאלי באות A הוא קו קצר, זה לא כי המעשים צריכים להיות קטנים, מה פתאום? גם המעשים הקטנים צריכים להיות כל כך איכותיים, שמהמעשים הקטנים יכירו את המחשבה והדיבור. לא כפי איך שהבנו בהתחלה, שאלנו, אמרנו, המעשה צריך להיות קטן, הרי המעשה הוא העיקר. ודאי שהמעשה הוא העיקר, אבל המעשה צריך להיות מעשה ראוי לשמו. והמעשה הראוי לשמו כשהוא בא מחבית מלאה. ואז שהחבית היא מלאה היא מתפרצת החוצה עם טיפות קטנים. מי שלא רואה את החבית רואה רק את הטיפות. אבל הוא מבין ומכיר באותם טיפות שפורצות החוצה, הוא מכיר שבפנים יש חבית מלאה וקדושה. ככה זה האדם השלם. האדם השלם זה אותם מעשים שהוא עושה, מעשים מלאי חיות. מעשים שבאים מדיבור שבא כתוצאה ממחשבה. ואז זה נמדד אפילו במעשים קטנים. הקו הקצר זה אומר אפילו מעשה קטן שעשית מוכיח על הקו העליון של המחשבה והדיבור. תרבה במעשים, עוד מעשה ועוד מעשה ועוד מעשה. ואל תבוז למעשים קטנים. כי מעשה קטן שהוא איכותי, שמגיע מחבית מלאה של מחשבה ודיבור, עליו נאמר המעשה הוא העיקר. לאידך, שלא יאמר האדם, לא עברתי תהליך של מחשבה, לא עברתי תהליך של דיבור, אני נמנע מלעשות. לא, אל תשמע ליצר, המעשה הוא העיקר. גם אם עדיין לא עברת את התהליך השלם, תעשה מה שכתוב, תעשה מה שהתורה אומרת, תעשה מה שצריך לעשות. אבל כדי להיות אדם אדמה לעליון, צריך גזע, צריך שורשים, צריך ענפים ופירות. אז אם אין גזע ואין ענפים, לא נשתמש בפרי? הפרי העיקר, המעשה הוא העיקר. אבל אם אתה רוצה שהפרי יהיה משובח, שהפרי יהיה באמת פרי טוב, תשתדל שהשורשים והגזע יעצימו. זה המחשבה, זה הדיבור. השורשים זה המחשבה, הגזע והענפים זה הדיבור. ואז גם הפירות הם יהיו פירות טובים ומתוקים. אבל בל תמנע את עצמך מלעשות מעשים אם עדיין לא עברת את התהליך של מחשבה ודיבור. על פי זה העניינים מובנים, מדוע האדם נקרא בשם מדבר? זה שהאדם נקרא בשם מדבר, יש בזה סוד גדול, שכל מטרת עבודת האדם בעולם,
זה דיבורים כאלו שהם לבוש אמצעי. הם מגלים מה הוא חושב ומביאים אותו למעשה. קוראים לאדם על שם לבוש האמצעי, כי דיבור זה רק שבא אחרי מחשבה. ודיבור זה רק אם הוא מוביל למעשה. אם זה לבוש עליון, שלא יורד למחשבה, לדיבור ומעשה, זה לא אדם. אם זה דיבור רק מעשי, בלי מחשבה ודיבור, זה יכול להיות הרי גם לחרש שוטה וקטן. קח את הלבוש האמצעי, שהאדם נקרא בשם מדבר, מכיוון שהדיבור בא אחרי מחשבות, ואז מובטח לו שהדיבורים יגיעו לעניין של עשייה. עד כאן ביאור אחד, מדוע האדם נקרא בשם מדבר. עוד ביאור נוסף, מדוע האדם נקרא בשם מדבר, הדיבור מקבל ממחשבה. הדיבור אין לו עצמאות. אדם לא יכול לדבר אם הוא לא חשב פעם. נקוט היי כלל בידך. אם שמעת אדם מדבר משהו, הוא חשב על זה פעם. גם פליטת פה מגיעה ממחשבה. אולי מחשבה שהייתה פעם בעבר הרחוק. אבל אין דיבורים שבאים ללא מחשבה. דיבור מקבל ממחשבה. בעתיד הקרוב או עתיד הרחוק. אצל אדם בריא, הדיבורים באים ממחשבות שהיו לאחרונה, מאדם שהוא חולם או מאדם שלא כל כך ערני, הוא יכול לדבר דברים שפעם עלו במחשבתו, ואולי שעלו במחשבתו אפילו בחלום. אבל הוא מדבר את אותם דיבורים. כלומר, מה התכונה של דיבור? שהדיבור מקבל מהמחשבה. בספירות העליונות, דיבור זה ספירת המלכות. מלכות פה, כך כתוב בפתח אליהו. ספירת המלכות בדבר מלך שלטון. כל ההשפעות עוברות דרך ספירת המלכות. מדוע הכל עובר דרך ספירת המלכות? כי המלכות יש לה ענווה. אין לה מעצמה כלום, היא מקבלת את הכל מהספירות שלפניה. דיבור, אם אין מחשבה, אי אפשר לדבר. כלומר, התכונה של דיבור זה ביטול למחשבה, ביטול לשכל, ואז האדם יכול לדבר. כלומר, אי אפשר לדבר אם אתה לא מקבל ממקום עליון. לכן האדם נקרא בשם מדבר. אם אין לך את תנועת הקבלה ממי שמעליך, לעולם לא תוכל לדבר. לדבר כדי להשפיע, כדי לפעול, כשם שדיבור כל הזמן מקבל ממחשבה ושכל, אין דיבור מעצמו. הדיבור יש שורש במחשבה ובשכל. ספירת המלכות מקבלת מהספירות שלפניה. אומרים לאדם, אתה מדבר. אבל מתי תזכה לדבר ושהדיבורים יגיעו לשפת המעשה? מתי תזכה לדבר דיבורים היוצאים מן הלב, שיכנסו ללב השומעים, אם אתה מתנהג בתנועה של דיבור? כשם שדיבור כל הזמן מקבל ממחשבה ושכל, אם אתה נמצא בתנועה של קבלה וענווה, ואתה כל הזמן רוצה לקבל ממי שמעליך, ולקבל מהתכנים הרוחניים, א', מאלופו של עולם, שזה המחשבה, אז תוכל לדבר ולהשפיע. וזה טעם נוסף ועיקרי, מדוע האדם נקרא בשם מדבר, שהטעם הזה קשור למה שאמרנו לעיל. אם אתה בתנועה של קבלה וענווה ממי שמעליך, ומהמחשבות הרוחניות שאתה מתחבר עם מי שאמר והיה העולם, אז הדיבורים שלך יכולים להתקבל בלב השומעים. כי כלל שכולנו רואים את זה בפועל, שדיבורים אמיתיים שבאים מלב השומע, כי הוא חושב על זה והוא חי עם זה, לא מחשבות שהוא חושב מה לדבר. דיבורים שהוא מספר מה הוא חושב. כי במחשבה אפשר להשתמש לחשוב מה לדבר כדי לא לספר את מה שאני חושב. והדיבור יכול להיות דיבור אמיתי, שאני מדבר את אותם תכנים רוחניים אמיתיים שאני חושב אותם. זה דיבור אמיתי, שיש בו ענווה וקבלה מלבוש המחשבה. על פי זה נבין את דברי הבעל שם טוב. הבעל שם טוב מדבר במה שכתב האריזל, ביאור
בדברי חז"ל. חז"ל אומרים בפרשתנו על הפסוק כבד את אביך ואת אמך, אומרים חז"ל שמהמילים ואת לומדים שצריכים לכבד גם את אחיך הגדול. כבד את אביך ואת אמך. אומר האריזל, מה זה אחיך הגדול? אביך ואמך זה חוכמה ובינה. אדם צריך לתת הרבה כבוד למחשבה ולשכל, כי מוח שליט על הלב. מה זה ואת אחיך? האדם צריך גם לכבד את הדיבור. אבל איזה דיבור? אומר הבעל שם טוב, את הדיבורים הראשונים שאדם מדבר ביום. זה נקרא האח הגדול. תראו פירוש נפלא. כבד את אביך ואת אמך, כבד את המוחין. כמה שתכבד יותר את המוחין, את לבוש המחשבה, ישמור על המחשבות שלך, כי אבא ואמא זה חוכמה ובינה, במילא למען יאריכון ימיך, המידות שלך, הפירות שלך יהיו כראוי. אבל אם אתה מזלזל במחשבות, מזלזל בתכנים הרוחניים, איך יאריכון ימיך? איך יהיה קיום למידות שלך וללבושים שלך? פירוש נפלא במשמעות של כיבוד אב ואם. מה זה ואת אחיך הגדול? אומר האריזל, כי רוחה שבק בגבי. הבן הראשון, האח הגדול, בתוכו יש את רוח האב יותר משאר הבנים. וכל שאר הבנים נוטלים מרוח האב על ידי הבן הראשון. ומכיוון שרוח ההורים נמצאים באח הגדול, מחויבים לכבדו. כלומר, כל הבנים מקבלים את ההשפעה מההורים דרך האח הגדול. כביכול הם ענפים ממנו, לכן מחויבים לכבדו. וזה לומדים מכבד את אביך דווקא. כשאתה מכבד את האח הגדול, בעצם אתה מכבד את האבא. אומר הבעל שם טוב, מה זה בעבודת השם? יש את הפירוש הפשוט, דברי האריזל, והפירוש של הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב, כשם שכל הבנים מסתעפים מהאח הגדול שרוח האב בתוכו, כך בעבודת השם. כל המחשבות, הדיבורים והמעשים של האדם במשך כל היום מסתעפים מהדיבור הראשון שהאדם התחיל את היום. יש לאדם מחשבות כאבא ואמא. שכל ומחשבות זה אבא ואמא. הדיבור הראשון, המודה אני לפניך, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך, ברכות השחר, תחילת היום, דיבורי קודש, זה האח הגדול. וכל הדיבורים של האדם במשך כל היום מסתעפים מאיך שהאדם אמר את המודה אני ואת ברכות השחר. ולכן כותב הבעל שם טוב, אצטט את לשונו. ולכן דיבור ומחשבה ומעשה הראשון של האדם בקומו משנתו צריך להיות בעבודת השם. שעל ידי זה ממשיך קדושה בכל המחשבות ודיבורים ומעשים שלו במשך כל היום כולו. ולכן כותב הבעל שם טוב, אסור לשאול שלום קודם התפילה. אסור לך להתחיל להרים טלפונים לפני התפילה. כי אם האדם יתחיל את יומו עם דברי הרשות, גם אם הוא יתפלל ויעסוק בתורה במשך כל היום, הכל מסתעף אחרי הדיבור הראשון. ומכיוון שהוא התחיל את היום עם דברי רשות ולא דברי קודש, אז כל היום מסתעף אחרי הרוח של האח הגדול, הדיבורים הראשוניים שהם משפיעים ונותנים השראה על כל היום כולו. לכן הדיבור הראשון של האדם צריך להיות בתפילה, התקשרות הנפש באלוקות, כמו שכתוב בפסוק. ראשית אריסותיכם תתנו תרומה להשם. אומר אדמור מהרש, אריסותיכם מלשון אריסה. כשאדם קם בבוקר מהאריסה, מהמיטה, ראשית אריסותיכם תיתן לכהן, הקדוש ברוך הוא כהן, אלוקיכם כהן. הוא מברך את עם ישראל באהבה, שאדם מיד נאור משנתו, הוא צריך לדבר מיד תפילה, תורה, דברי חסידות,
כדי להתחיל את היום בעבודת השם. כי האדם, כל המחשבות והדיבורים מתחילים מהדיבור הראשוני. אם כן, מכאן אנחנו מבינים מדוע האדם נקרא בשם מדבר, כי כוח הדיבור של האדם הוא כוח נפלא. אם חס ושלום ישנם דיבורים אחרים, זה דיבורים שהם מורידים את האדם ממקומו, והדיבורים הללו הם דיבורים שאדם צריך לעשות בהם אחר כך תיקון. אם האדם נפל לקוף, לדיבורים ולמעשים שירדו למטה מהשורה, הוא צריך לתת הרבה צדקה. כי צדקה זה אותיות לעשות צדק ד' קוף א'. גם אם הייתי בקוף, להחזיר את זה בתשובה לד' ו-א'. צדקה, להחזיר את הקוף שנמצאת באמצע, ירדתי למילים ולמעשים שלא מתאימים, תחזיר אותם לשורה. תעשה הרבה מעשים איכותיים, אבל הכל בתוך השורה. תרבה במעשים, אמור מעט ועשה הרבה, אבל שהרבה יהיה קטן ואיכותי, שהרבה יהיה מתאים למחשבה והדיבור, אז זה אדם השלם. וידבר אלוקים את כל הדברים האלו לאמור. הקדוש ברוך הוא התחיל את מתן תורה עם דיבור, ברא את העולם בדיבור ואמירה, וקרא לנו בשם מדבר, כי בתוכן של הדיבור, שכולל מצד אחד את לבוש המחשבה, כי אין דיבור בלי מחשבות, זה לא נקרא דיבור, ואין דיבור שלא מגיע למעשים, דיבורי כוח עושי דברו, דיבור מלא כוח שוודאי יתורגם לשפת המעשה, אז אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. מחשבות ודיבורים שמגיעים למעשה וחי בהם, רואים בדיבורים שלו, במעשים שלו חיות, כל העולמות העליונים, חיים מהמעשה של האדם, כי המעשה הוא העיקר. ולמרות שהמעשה הוא העיקר, וככה צריך להתחיל את עבודת השם, להתחיל עם הקף של המעשה, כי בכוח המעשה מרוממים את כל העולמות העליונים, כי הכוח המעשה הוא הכוח הנמוך שבכוחו להעלות את עולמות העליונים. אם כל זה האדם נקרא בשם אדם אדמה לעליון, שהוא זוכה שיש מחשבה, דיבור ומעשה. ולכן גם ביהודי הגאולה נאמר, ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר יחדיו, כי פי השם דיבר. אנחנו מחכים לראות את הדיבור של הקדוש ברוך הוא בהתגלות. הקדוש ברוך הוא שם בכל דבר בעולם את דבר השם. רק יש כיסויים, המון מעשים, שמסתירים ומחסים על הדבר השם שנמצא בעולם. אדמו"ר הזקן לפני פטירתו אמר לבנו, לנכדו, אני לא רואה את הקורה, אני רואה את דבר השם. זאת אומרת, הוא כבר לא ראה את החלק של הלבוש, החלק המעשי שמסתיר, הוא ראה את דבר השם שנמצא בתוך הדבר. על ידי הדיבורים שלנו, שמגלים את המחשבות, ודיבורים שמגיעים לידי מעשה, זוכים שאותו דבר השם שנמצא בעולם, ומחיה את העולם, אבל היום הוא נמצא בכיסוי, שאתה אבל עושה מעשים שמגלים את הדיבור שלך, ומדבר דיבורים שהם תוצאה ממה שאתה חושב על אחדות השם, זה הכנה לגילוי דבר השם לעתיד לבוא. כמו שהנביא ישעיהו אומר, אז אהפוך אל עמים שפה ברורה. כולם ידברו דיבור ברור. לא יהיה דיבור שהוא בסתירה למחשבות, ולא יהיה דיבור שהוא בסתירה למעשים. זה יהיה שפה ברורה. יהיה ברור. הדיבורים יהיו כתוצאה ממחשבה וכהכנה למעשה. ואז וראו כל בשר יחדיו, כי פי השם דיבר, דבר השם שנמצא היום בבריאה, והדבר השם מגלה את המחשבות, את הפנימיות, את הכוונה העליונה הפנימית, את רוח התומה האוויר מן הארץ, לא יהיה כיסוי ותומה, יראו את דבר השם ויקוים, כי פי השם דיבר, וראו כל בשר יחדיו, כי פי השם דיבר.